אמש עלה הרף ועלו גם הטונים במאבק של חלק ממשפחות החטופים שיפנו אצבע מאשימה כלפי ראש הממשלה נתניהו. מצטרף אליי עכשיו מאיה אלביני פרי, נכדו של חיים פרי שנחטף מניר עוז ב-7 באוקטובר ונמצא עדיין בשבי חמאס בעזה, ואחינו של דני פרי שנרצח באותו תאריך מקולל. שלום מאי. שלום. בוא נראה קודם קטע מאתמול ואז נדבר, הנה. ולכן לא נותרה לנו ברירה אלא לומר, ראש הממשלה נתניהו, אחרי שהפקרת את בני משפחותינו בשבעה באוקטובר, ואחרי 176 ימים שבהם לא הבאת עסקה, ומכיוון שאתה עושה כל הזמן בתרפוד עסקה, הבנו שאתה המכשול לעסקה. אתה המכשול לעסקה. אתה הוא מי שעומד בינינו לבין השבת אהובנו הביתה. אתה הוא המכשול שמונע במודע ובכוונת מכוון עסקה, ולכן אנו נאלצים לעשות כל שביכולתנו כדי להסיר את המכשול. טוב, יצאתם מה שנקרא נגד ראש הממשלה, תסביר מאיפה זה מגיע? קודם כל אני רגע אפריד את עצמי, אני גר בירושלים ואני מפגין בירושלים בדרך כלל, אני לא כל כך מעורה במה שקורה במטה, אני לא מעודכן מה אומרים, אתה מסכים, אבל אתה מסכים עם הקו הזה? אתה מסכים עם הקו הזה? אני מסכים ואני חושב, אני אומר, עדיף מאוחר מאשר אף פעם. למה לדעתך החלפת ראש ממשלה תסייע להחזרת החטופים? אני חושב שיש לו איזשהו ניגוד אינטרסים להחזיר אותם. אני חושב שהמלחמה הזאת טובה להם בהרבה מקומות. כלומר, זה איזשהו תבנית שרואים אותה לאורך כל ההיסטוריה. המלחמות טובות למנהיגים בסופו של דבר ופוגעות באזרחים. ואני חושב שרואים את זה גם פה. באופן אישי, אני יודע מאנשים, חלקם בני משפחה שלי, שהיו בפגישות עם שרים וחברי קבינט וראש הממשלה בעצמו, שהם יצאו בתחושות מאוד מאוד חזקות, שאין שום עניין אמיתי שתהיה עסקה, שאין שום עניין אמיתי שהחטופים יחזרו, להמשיך את המלחמה. כמה שאפשר, תחת סיסמאות ריקות, כמו ניצחון מוחלט שלא באמת אומרות שום דבר. כן, אבל העניין הוא כזה, אתם לא יכולים כל כך להוכיח את ניגוד העניינים הזה, כלומר, ספקולציות ואמירות פוליטיות כאלה ואחרות אנחנו תמיד שומעים. איך אתה יכול להוכיח שנתניהו לא פועל? הרי יש שם, לא רק נתניהו, יש שם צבא, שבק, מוסד, גנץ, אייזנקוט ועוד מיליון אנשים שיושבים שם. אבל ברגע שיש נכונות מצד הרבה מאוד אנשים, לדוגמה, לטוס למסע ומתן ולנהל שיחות ומגעים ונמנע מהם הדבר הזה, אז יש תחושה שאין רצון. כלומר, אנחנו צריכים, אנחנו לא יכולים להתקפל לכל מיני משחקים פסיכולוגיים של החמאס. אנחנו צריכים להיות שם בשולחן, לתת הצעות, לא להתקפל, וזו לא התחושה שזה מה שקורה. כן. היום, כלומר, אנחנו מחכים באופן נורא פסיבי. היום מתחיל צעד נוסף במחאה להחלפת הממשלה, אולי בטח לבחירות כלליות חדשות. אתה תהיה חלק מן המחאה הזו שמתיישבת, או אמורה להתיישב היום בכנסת מול הכנסת? כן, אני אקח חלקים. אני אפילו אנאם מחר ביום שני. אני עולה לנאום בערב. וכן, כמובן, אני באופן אישי, ושוב, אני חייב להגיד שאני מדבר, כשאני מדבר בשם עצמי, לא בשם כל משפחות החטופים, לפעמים אפילו לא בשם חלק מחברי המשפחה שלי, אבל אני פעיל פוליטי כבר הרבה מאוד שנים, גם הרבה לפני השבעה באוקטובר, והדברים האלה חשובים לי ונוגעים לי, וכמובן שאני אקח חלק. כן, שאלה אחרונה, אישית, רגשית אולי אפילו. סבא, אתה חושב עליו, אני מניח, לא מעט. נכון. איך הוא לדעתך? אני הרבה פחות אופטימי ממה שהייתי לפני חודשיים ואפילו חודש. אני חושב שכל הזמן אומרים הזמן שלהם עוזל, הזמן שלהם עוזל. לדעתי, אצל המבוגרים והזקנים, אם הזמן לא עזל כבר, אז הוא מאוד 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 קרוב ללעז. הם אנשים חולים, הם צריכים תרופות, הם לא רואים אור יום, הם לא מקבלים אוכל. אחרי חודשיים אמרנו אולי הם עוד שרדו, אחרי שלושה אמרנו אולי הם עוד שרדו, אחרי חצי שנה, מי יודע
מי יודע, באמת, וזאת האמירה, אחרי חצי שנה שאין עסקה עדיין, והם לא חזרו, והבנות ממשיכות לחוות את מה שהן חוות שם, והזקנים ממשיכים להירכב שם. לא הצלחתם תוך חצי שנה? תפנו, תפנו ותנו למישהו אחר לעשות את העבודה. מאי, דברים נכוחים, תודה שדיברת איתנו, וכמובן אנחנו מאחלים לשובו של סבא ולשובם של כל החטופים והחטופות שלנו שם בעזה. אנחנו מסיימים כאן, האפליקציה שלנו דמוקרטיבי, אתם מוזמנים להוריד אותה. תודה שצפיתם וצפיתן, תודה רבה מיוחדת לשותפות ולשותפים שלנו. הערוץ הזה קיים רק בזכות התרומות שלכם, אז בבקשה תהיו נדיבים. אנחנו כאן בשבילכם, צריך להגיד את זה. אנחנו מקווים ומצפים לימים טובים יותר, להתראות.